רחוק לגדול. תדהר, השתלות שיניים בליווי ובפיקוח ועדת מומחים רפואית. כוכבית 6878. לחיות טוב, אנחנו חזרנו. עמותת זיו נעורים היא עמותה חינוכית שמטרתה למנוע נשירה של בני נוער ממערכת החינוך. העמותה הוקמה כבר לפני כעשור על ידי בוגרי שייטת חיל הים. גאווה, ואנחנו אומרים בוקר טוב לבני וקנין, מנכ"ל העמותה, שלום. בוקר טוב. לעורך דין טל אנגלנדר שמתנדב בעמותה, בוקר טוב גם לך. שבוע טוב. לך, ולאור שטרית בן ה-15 לשעבר חניך בעמותה, וכבר בגיל 15 מתנדב, בבוקר טוב גם לך. בוקר טוב. אז כבר באמת, בני, 10 שנים שאתם עובדים בעמותה יחסית בשקט תקשורתי. נכון מאוד. אנשי הדממה. אנשי הדממה, בדיוק. העמותה הוקמה באמת לפני 10 שנים על ידי בוגרי השייטת. העמותה היא עמותה חינוכית, שהיא עובדת בכל הארץ עם בני נוער. אנחנו עובדים גם במערכת החינוך, גם במרכזי נוער, גם עם קידום נוער, אוכלוסיות מיוחדות. כשהמטרה המרכזית של הפעילות של העמותה היא עבודה בים בכלי שייט, ודרך עבודה בים ודרך עבודה עם כלי שייט, עם מדריכים חברתיים שמלווים את הקבוצות, לקדם את בני הנוער בהישגים שלהם בלימודים, בחיים בכלל וכהכנה לצה"ל. איך זה קשור בעצם? אנחנו לוקחים את הילדים פעמיים בשבוע לפעילות ימית, יחד עם מדריכים שהם בוגרי חיל הים, בוגרי שייטת, בוגרי יחידות קרביות עם ניסיון ימי ועם ניסיון של עבודה בנוער. ואנחנו עובדים איתם בים בכלי השייט השונים. העבודה בכלי השייט השונים מלמדת אותך בצורה מיידית, בתגובה מיידית, על חיי היום-יום שלך. אם לא הכנת את כלי השייט כמו שצריך, זה כמו לא להכין את התיק לבית הספר, אז אתה לא מגיע מוכן. עובדים בעבודת צוות, מפליגים במפרסית. כשאתה מותח את המפרס לא נכון, לא מותח אותו בזמן, בתזמון לא מתאים, אין עבודת צוות, אין משמעת פנימית, הסירה לא מפליגה, המפרסית לא מתקדמת בכלל. ודרך העיבוד של הפעילות, בסוף הפעילות שאנחנו עושים עם בני הנוער, אנחנו מצליחים להביא אותם לידי שינוי בחיי היום-יום שלהם, בכישורים האישיים שלהם, וגם בהישגים הלימודיים. זאת אומרת, אנחנו מלמדים אותם דרך ההכנה של הכלי, דרך ההפעלה שלו, ועבודה בתוך המסגרת החברתית, איך צריך באמת ביום-יום להתנהג בצורה נכונה על מנת להתקדם. כשאנחנו מדברים על יחידה כמו שייטת 13, אנחנו מצפים שהיא זאת שתיקח דווקא את הקרם של הקרם של הנוער, את האלה שרוצים לטפח אותם למצוינות, ואתם בחרתם דווקא להתעסק עם אוכלוסיות יותר קשות, כאלה שעומדות לפני נשירה מבית הספר, כאלה שאין להם כל כך את הכלים להתמודד עם סמכות ועם מסגרת, ואתם מביאים אותם למקום הכי פחות צלחני, לים. הים, יש לו פן מאוד מאוד יפה, כשהוא שקט והוא רגוע, אתה מאוד נהנה, כיף לך, אבל גם הוא מאוד מאוד מסתורי, ואם אתה לא יודע להפליג בו ולהפעיל אותו, אתה נתקל בהרבה מאוד בעיות. לכן, כשאתה מביא את האנשים לים והם לא מכירים את הפן הזה בצורה נכונה וטובה, אתה גם מלמד אותם ונותן להם כלים איך להתמודד. ועם הכלים האלה אנחנו עושים איתם השלכה אחרי זה לחיי היום-יום, דרך העיבוד של הפעילות, איך צריך להתקדם בחיים ואיך צריך להתכונן לכל הדברים האחרים, אם זה גיוס לצבא, אם זה להתקדם לתיכון, אם זה ליצור שינויים בתחום האישי, של עבודת צוות, של אחריות, של משמעת וכל מה שקשור בנושא הזה. טל, מה אתה עושה שם עם בני הנוער? קודם כל מתנדב, שזה בעיניי זה מטרה ברוכה וחשובה. התנדבות זה אירועי סוף שנה, הפעלות וגם עבודה מאחורי הקלעים. זאת אומרת, יש עמותה וצריך לעזור. תמיד אומר שיש 2-3 אנשים שאני לא יכול לסרב להם, אז כמובן זה ההורים, אמא, אבא, והטלפון השני שאני מקבל ואני לא יכול לסרב לו זה באמת בני ומאיה ויתר עובדי העמותה. נראה לי שאולי הדבר הכי חשוב באמת לבני נוער כאלה זה מעבר לים והכל, זה גם המודל לחיקוי. לראות איזה מישהו שמצליחן מול העיניים, ומישהו שמצד שני הוא גם לא רחוק מהם בגיל, ויכול אולי להבין יותר מה עובר עליהם. מודל לחיקוי, קודם כל, זה כל החבר'ה שמתנדבים בעמותה. כולם מודל לחיקוי, זה אנשים שיוצאי חובלים, יוצאי יחידות מאוחרות, יוצאי שייטת וחובלים, ויתר יחידות שגם פחות קשורות לים. עכשיו, אני באופן אישי רוצה להמליץ לאנשים לבוא ולהתנדב בעמותה הזאת, כי זה, א', מי שאין לו קשר לתווך הימי ולכל הפעילות עם הסירות, דרך ההתנדבות הזאת מקבל את כל האקסטרות ואת כל ההבנה והיופי של הים, וכמובן שהתנדבות ועזרה לבני נוער. אז אולי באמת בשביל שנבין קצת איזה סוג של בני נוער מגיע לשם, נמצא איתנו כאן אור שטרית, שהיה חניך והיום הוא אפילו מדריך באותה עמותה ממש. מה הביא אותך מלכתחילה להגיע לשם? שעוד למדנו בבית ספר, שעוד הכניסו אותי לקבוצה,
ישר ראיתי בזה כמשהו שאני רוצה להיכנס אליו. ולא יודע, התאהבתי בזה, מה שנקרא. היו לך בעיות בבית הספר? לא כל כך. אבל כל כך רציתי להיכנס לשם שכבר הכניסו אותי. איזה סוג של חברים אחרים ככה היו סביבך? אותם חברים. אבל בדרך כלל אנשים עם איזושהי בעיה של משמעת, כאלה שלא כל כך הסתדרו בבית הספר. בדיוק. ועוד המדריך היה שאני עוד לא כל כך איתם, הוא לקח אותי הצידה ואמר לי, בוא תעזור לי, כאילו, תיקח אותם לכיוון היותר טוב. ולאט לאט הוא ראה שאני הולך לכיוון שאני יכול לעזור לו פה בהרבה דברים, ונקשרתי אליו. ולאט לאט נכנסתי להיות מדריך. וכמה פעמים בשבוע אתה מבלה בעמותה? כמעט כל השבוע. כמעט כל יום? חוץ מראשון ושישי. ואיך זה מסתדר עם בית ספר? ישר אחרי בית ספר אני יוצא לשם נניח לפני הפעילות בעמותה, מיד אחרי בית ספר היית עושה מה? הולך הביתה, משחק במחשב, טלוויזיה, חברים. וכשנכנסתי לעמותה יכולתי, זה שינה לי כמעט הרבה דברים. אם זה אופטימיסט, אם זה גשן גלים. יחסית למזג האוויר בחוץ, קצת לא נעים לי להגיד את המילה הזאת, אבל חורף, כן? חורף ישראלי, אתם מתמודדים איתו? זאת אומרת, אתם עדיין פועלים? אין שום בעיה, גם בחורף אנחנו פועלים. יש חליפות גלישה, יש חליפות, זה... עובדים עם חליפות, עובדים עם כל מיני כלים. זה לא תמיד, אתה לא תמיד צריך להיות במגע עם המים. אתה מפליג בכלי שייט, נכנס לכלי שייט, אם זה קייקים, סירות מפרש, סירות אחרות, ואתה מפליג. אנחנו פועלים גם במרינות, יש לנו 3 מרכזים ימיים בכל הארץ, באשדוד, נתניה ובת ים. אנחנו הולכים בשנים הקרובות להתרחב לצפון ולפריפריה, לעכו, לדרום. אנחנו בארץ עמותה ייחודית מאוד בפעילות שלה. המודל שלנו הוא מודל מאוד מאוד ייחודי. אין עוד עמותות שעושות פעילות ימית עם בני נוער בצורה שאנחנו עושים. אנחנו משלבים מדריך חברתי שהוא דמות לחיקוי, פעילות בים בכלי שייט, ומסגרת חברתית שהיא מסגרת שאליה משתייכים בני הנוער ומרגישים גם גאוות יחידה. הם מרגישים שהם בתוך מסגרת תומכת, עוזרת, שעושה פעילות מדהימה. המודל הזה לא קיים באף עמותה. אנחנו העמותה היחידה שעושה את זה בארץ, וכל שנה יש לנו 500 בני נוער, ואנחנו מתכוונים ב3 שנים הקרובות להרחיב את הפעילות ל-1,500 בני נוער כל שנה ולגדול. כמה מהם אחר כך מבקשים להגיע לגיבוש של השייטת או של חובלים? יש כאלה שהגיעו לגיבוש ולא סיימו אותו, אבל לאחר מכן התגייסו לסטילים, לדבורים, ליחידות אחרות בצבא, שהן יחידות מובחרות כמו גולני, צנחנים. המטרה שלנו היא לא רק להביא אותם לגיבוש או ליחידה מובחרת אחרת, אלא לתת להם באמת כלים שיהיו אזרחים יותר טובים, שיוכלו להכין את עצמם לחיים האזרחיים בצורה הרבה יותר טובה. אתה מדבר פה, קובי, על בית ספר, מבחינתך זה טריוויאלי, אבל יש ילדים שהמילה בית ספר היא לא כל כך טריוויאלית, במיוחד בטווח הגילאים האלה, ובאמת העמותה הזאת, זיו נעורים, באמצעות הפעילות והתווך הימי והמטרה והשאיפה, המוטיבציה והשאיפה להצליח, מחברת את אותם ילדים, ומחזירה אותם למסגרת הנורמטיבית שנקראת בית ספר, וכמו שבני אמר, הופכת אותם לאזרחים יותר טובים, לבני נוער עם מוטיבציה כן להתגייס לצבא. אנחנו כל היום מדברים על זה שבני נוער היום בין גילאים 12, 15, 16, יש עלייה בשימוש בסמים, אלימות, והעמותה בעצם בחינוך ממגרת את התופעות האלה בקרב בני הנוער. מיישרת אותם. מיישרת. אגב, העמותה פתוחה גם לבנים וגם לבנות? כן, אנחנו פועלים גם במגזר הדתי, גם במגזר החילוני, בנים, בנות, ביחד, בתי ספר דתיים, בתי ספר חילוניים. אנחנו עובדים גם, יש לנו פרויקט מיוחד עם אסירים בכלא הדרים, שאנחנו מלווים אותו כבר שנה שלישית. שזה כלא של בני נוער. כלא של בני נוער, שהם ריצו תקופה של מאסר, יצאו לשליש ניקוי על התנהגות טובה, ואנחנו עובדים איתם בים על מנת לחזק אותם בתחום האחריות, ההתמדה, המשמעת. זה פרויקט שמאוד מצליח ומאוד מקדם אותנו, ולאור ההצלחות הגדולות שיש לנו, אנחנו מתכוונים להרחיב את זה לאוכלוסיות נוספות. בדרך כלל, בעמותות, כשמגיעים אלינו לתוכנית, אז אומרים, כל מי שרוצה להתנדב מוזמן, אבל פה יש הדרכה מאוד מאוד מובהקת של קרביים ויוצאי חיל הים, אז מי יכול לבוא להתנדב? כמו שטל אמר, גם מי שאין לו ניסיון ימי יכול להגיע ויכול לתרום לנו. יכול לבוא ולהגיע ואנחנו נחבר אותו לקבוצות לתגבור לימודי. יכול לסייע במשאבים, יכול לסייע בשיווק, בניהול העמותה מבחינה ארגונית ושיווק. יש הרבה מאוד תחומים, כל אחד מוצא את הפן האישי שלו, שבו יכול לתרום מהניסיון שלו ולקדם אותנו ולעזור לנו. לכן זה מאוד חשוב. סליחה, זה הפלוס בעמותה, כמו שאמרתי, אתה מגיע בלי רקע ימי,
אתה גם מתנדב וגם אתה יכול להצטרף למדריך. עם הזמן ועם ההפעלות אתה לומד את כל הפעילות הימית, איך להפעיל, איך לתפעל את הגלשנים, את האופטימיסטים, את כל הכלים, ואתה יוצא עם רווח. אופטימיסטים, איך אמרת את זה כזה, איבדתי קשב על מה הוא מדבר? שואל את עצמי, עכשיו בטח צופות בנו לא מעט בנות שאומרות לעצמם, אני רוצה להגיע. אני לא נערה יותר. אבל איך אפשר לבקש שטל יהיה המדריך שלי? זאת השאלה. אתה ראית פעם את יוצאי שייטת? הם כולם כאלה. כן, אנשים איכותיים, אין מה לעשות. לגמרי. תודה רבה לאור, לבני, וכמובן רבה. לטל. בהצלחה עם הפרויקט כל כך חשוב הזה, פרסומות, ואנחנו חוזרים עם עוד הרבה דברים טובים, כולל מיזם חברתי חשוב שמסייע לאלו מביניכם שהגיעו לגיל השלישי ועדיין רוצים ויכולים להשתלב בשוק העבודה. אנחנו כבר חוזרים. טוב, כן גורו? תרנגול. איזה תרנגול? שחק אותה! זה כזה, אוכלים זה נוזל, החומוס התחיל נוזלים. שחק אותה חוזרת בגדול, הערב. Winter Sale,